טוב, אם הייתי יודע דברי ההקדמה, הייתי מחליף לשיר משעשע יותר. ב-30 שניות שהיו, לא החלפתי את השיר הרציני. הערבית שלי אילמת. הערבית שלי אילמת, חנוכה מן הגרון, מקללת את עצמה בלי להוציא מילה, ישנה באוויר המחניק של מקלטי נפשי, מסתתרת מבני המשפחה, מאחורי תריסי העברית. והעברית שלי גועשת, מתרוצצת בין החדרים ומרפסות השכנים, משמיעה קולה ברבים, מנבט בואן של אלוהים ודחפורים, ואז מתכנסת בסלון, חושבת את עצמה, גלויות גלויות על שפת עורה, כסויות כסויות בין דפי בשרה, רגע עירומה ורגע לבושה, היא מצטמצמת בקורסה, מבקשת את סליחת ליבה. הערבית שלי פוחדת, מתחזה בשקט לעברית, ולוחשת לחברים עם כל דפיקה בשעריה, אהלן אהלן, ומול כל שוטר עובר ברחוב, שולפת תעודת זהות, מצביעה על הסעיף המגונן, אנא מן אל יהוד, אנא מן אל יהוד, והעברית שלי חרשת, לפעמים חרשת מאוד. ערבייתי חרסאו, רסא, תסובו נפסיה, דונאם תתפאווה בקלימה, תנאמו, פי הוואי מלאג'י נפס אלחנק, תכתביו, מן אבני אל-עיילה, חלף הסיטר אל-עבריה, وعبريتي تهتاج تتراكد بين الغرف وشرف الجيران تسمع صوتها للجموع تتنابأ بقدوم الله وبلدوزرات وعندها تنزاوي في الصالون تفكر في نفسها ظاهرة ظاهرة على حافة جسادها مغطاة مغطاة بين أوراق لحمها لحظة عرية واللحظة المكسوة تنكمش في الكنبة تطلب معذرة قلبها عربيتي خائفة تتناكر بصمت للعبرية وتهمس لأصدقائي مع كل طرقة على أبوابها أهلا أهلا وأمام كل شرطي يمر في الطريق تبرز هوية تشير إلى البند المدافع أنا من اليهود أنا من اليهود وعبريتي السماء أحياناً سماء للغاية. تدرى.